אמרנו שמתוך תורת הקבלה והחסידות היא מלמדת אותנו שנפש האדם מורכבת משלושה רובדים. זה למעלה מזה. הרובד התחתון בנפש האדם, זה שאנחנו אומרים רובד תחתון לא שהוא לא חשוב, הוא חשוב מאוד, רק יש יותר למעלה ממנו. זה נקרא החלק או הנפש הרגשית שבאדם. זאת אומרת, אנחנו מורכבים מרגשות. יש לנו רגשות, לפעמים אנחנו אוהבים, לפעמים אנחנו שונאים, לפעמים אנחנו מרחמים, לפעמים אנחנו אכזרים, קנאה וכן הלאה. בתוך, בנפש הרגשית, בנפש, בחלק הרגשי, יש טוב ויש רע, הוא מעורבב ביחד. הרגש שלנו למעשה מעורבב מטוב ורע. יש חלקים טובים, אבל יש גם חלקים לא טובים בנפש הרגשית שלנו. והעבודה שלנו, זה מגלה לנו תורת הקבלה והחסידות. העבודה שלנו, שזה למעשה אחד העיקרים של העבודה. יש עוד כמה חלקים, אבל זה אחד החלקים העיקריים, זה נקרא לתקן את הנפש הרגשית. ומה זה לתקן את הנפש הרגשית? לתקן את הנפש הרגשית זה להבין, ותכף נראה מאיפה אנחנו אמורים להבין, זה להבין מה טוב ואמת בעולם הרגש שלנו, ומה רע ושקר בעולם הרגש שלנו. ולעשות את הבירור הזה, את הטוב ואת האמת, להתחבר איתו, ולהעצים את זה בתוכנו, להאיר את הדבר, את האמת ואת הטוב, להאיר בתוכנו. את החלקים של השקר ושל הרע, ללמוד איך לדחות את זה מתוכנו החוצה. זאת אומרת, קודם כל, אנחנו צריכים לדעת, בעולם הרגש יש אמת וטוב, יש רע ושקר. זה הדבר הראשון שקודם כל אנחנו צריכים לדעת את זה, להבין את זה. ואחר כך, אחרי שאנחנו מבינים שזה מחולק לשתיים, אנחנו צריכים ללמוד איך אנחנו דוחים, מוציאים החוצה בעצם את הרע ואת השקר שבעולם הרגש שלנו, ואז ממילא הטוב והאמת מאוד מתחבר, מאוד מאיר בתוכנו. הוא מתחיל להתעצם בתוכנו, הטוב והאמת. אז זה החלק הראשון. לאחר מכן יש חלק יותר גבוה, מעל זה, שזה נקרא הנפש השכלית, זה כוח השכל. זה הכוח של האדם לחשוב ולהבין ולנתח דברים. בעולם, בנפש השכלית או במקום השכלי שלנו, שם אנחנו יכולים ללמוד ולהבין מה טוב ומה רע ומה האמת ושקר. צריך לדעת, הרגש של האדם לא יודע לברר, אין לו כוח לברר אמת ושקר, טוב ורע. כי זה רגש, רגש אין לו את הכוח לברר את זה. למה יש בתוכנו שכן יכול לברר את זה, זה נקרא החלק השכלי. החלק השכלי שלנו הוא יכול להבין מה האמת וטוב, מה רע ושקר. ואיך, אבל הרי יש המון חוכמות בעולם. יש המון המון דרכי מחשבה, פילוסופיות, תורות, כל מיני מדעים, כל מיני חוכמות שבעצם יכולים להגיד לנו, תשמע, האמת אצלי. מאיפה אנחנו יכולים לדעת מצד השכל איפה האמת נמצאת? עכשיו אדם אומר, בסדר, קיבלתי, אני צריך לברר את האמת בנפש השכלית, בעולם השכל שלי. אבל איפה האמת נמצאת? איך אני יכול לדעת לאן להתחבר ואיזה השקפה או איזה דרך לקבל? אז זה צריך לדעת כלל מאוד גדול. זה כלל מאוד גדול בדבר הזה. האמת היא אחת. רבנו אומר, שקר אפשר להגיד הרבה דברים. על הכוס הזאת אפשר להגיד מיליון אפשרויות שהן לא אמת. אפשר להגיד שזה חללית. אפשר להגיד שזה גלקסיות. אפשר להגיד שזה יתושים. אבל באמת, זה האמת היא אחת, זה כוס. צריך לדעת, בעולם שלנו יש הרבה הרבה הסתכלויות של שקר, אבל יש אמת אחת. השורש של האמת זה התורה. ברגע שאנחנו מתחילים ללמוד, להסתכל על העולם, על עצמנו, במשקפיים ובדרך של התורה, פה אנחנו מתחילים להתחבר עם האמת. ברגע שאנחנו לא מסתכלים על העולם ועל עצמנו במשקפיים של התורה, אנחנו יכולים להגיד דברים מאוד מאוד יפים, אבל הם לא אמיתיים. ורבי נתן כותב בליקוטי הלכות, שבשביל הבחירה, אז הקדוש ברוך הוא נתן אפשרות להגיד המון המון רעיונות, חוכמות, תורות מאוד מאוד יפות, והן מאוד מפתות לפעמים את הלב, והן כולם שקר. כי האמת היא אחת, התורה שלנו זה אמת, כל השאר זה דמיונות. וצריך לדעת, כדי לזכות לברר את האמת, זה רק על ידי שאנחנו זוכים להיצמד אל התורה. שאנחנו זוכים להיצמד אל התורה ולהבין, עכשיו שמענו איזה רעיון, מישהו אמר איזה דבר שמאוד מוצא חן בינינו. אתה רוצה לדעת אם זה אמת או לא? לך תבדוק מה התורה אומרת. לך תשווה את זה לתורה.
אם זה הולך על פי התורה, אז זה אמת. ואם זה לא הולך על פי התורה, יכול להיות הדבר שנשמע הכי יפה בעולם, אבל זה לא אמת. זה נקודה מאוד מאוד עמוקה. מדוע? כי כל חוכמת התורה יוצאת בעצם משורש אחד, שקראנו בפרשת השבוע, אנוכי השם אלוקיך. כשאדם לא יוצא, שכל החוכמות שלו, כל ההסתכלות שלו, כל ההשקפה שלו, לא יוצאת מהנקודה של אנוכי השם אלוקיך, זה לא משנה איזה חכם הוא. יכול להיות שהוא גאון עולם, יגיד לי את החוכמות הכי גדולות בעולם. יבוא ילד ויגיד שמה ישראל, אז הוא הרבה יותר חכם ממנו. למה? כי הילד מחובר עם האמת, והוא מחובר עם הרבה דמיונות של שקר. אז הנפש השכלית, או חלק השכלי שבתוכנו, כדי לדעת מה האמת ומה הטוב, ואיך לעבוד על זה, ואיך לעבוד על זה, זה על ידי שאנחנו זוכים לקבל את הדעת התורה האמיתית. כשאדם זוכה לקבל את ההסתכלות האמיתית של התורה, אז אנחנו זוכים להבין בעולם הרגש שלנו מה האמת, מה שקר, מה טוב ומה רע, וגם אנחנו מקבלים כלים, שזה עצות והדרכה, איך להוציא, איך להרחיק את הרע מתוכנו.